פותחים קו שבר, וקודם כל עושים 8x ועוד 3, כפול 4x פחות 4, מינוס 4, ויש לנו פה 4x בריבוע, ועוד 3x. מה שכחתי לסיום? לחלק את הכל. מחבר 4x מינוס 4 בריבוע. פשוט שם עליו סוגריים ושם לו בריבוע. זהו. בסדר? כן. עכשיו, מי שכבר יודע לגזור בעצם מכפלה, הדרך למנה היא מאוד קלה, זה כמעט אותו דבר, חוץ מהתאמה הקטנה הזאת בנוסחה. עכשיו, מה שחשוב לי, גלעד, שים לב, שאם אני לא אלך בצורה הזאת מלמטה למעלה, עם ה-U תג V אלא הפוך, אני עלול לגרר למצב שאני עושה V תג כפול U פחות השני, U תג כפול V, וזה לא טוב לי בגלל המינוס הזה, בסדר? לכן אנחנו רוצים תמיד להקפיד מלמטה למעלה, כי אז זה U תג כפול V, זה לפי הנוסחה. בסדר? סבבה. הבנת את כן. הרעיון? כי במכפלה, זה לא פלוס מינוס. בדיוק, במכפלה זה לא ממש משנה, כי במכפלה בלאו הכי אני מחבר ביניהם. אבל, בסדר? במכפלה פה, אתם רואים? אני בלאו הכי מחבר ביניהם, אבל ברגע שיש לי מנה, שזה עם מינוס, אז כבר זה סרט אחר. וחשוב מאוד להקפיד שדווקא האיבר הראשון הוא ימוקם כ-U תג כפול V ולא להפך. כי אחרת יצא לכם משהו פשוט שלילי עם מינוס. בסדר? ואפשר לצמצם את זה או שפשוט פותרים ככה? לא שמעתי?